אפתח במאמר שכתבתי, ממני ישירות ללב קהל הצופים והמאזינים. אתחיל ביום השואה שהיה אתמול. יום הזיכרון לשואה ולגבורה הינו יום זיכרון לאומי במדינת ישראל, ומדי שנה יום זה מוקדש לזכר השואה שהמיתו הנאצים על העם היהודי, ולזכר הגבורה היהודית. יהי זכרם ברוך. יהודים רבים תיעדו את חייהם למען הדורות הבאים, ואף על מנת לשמור על רוחם ונפשם. ויקטור פרנקל, שהיה רופא, נורולוג, פרופסור יהודי אוסטרי, כתב את ספרו "האדם מחפש משמעות". ספרו אינו רב מחר ונחשב לאחד מעשרת הספרים המשפיעים בעולם. בספר תיעד את החוויות שעבר כאסיר במחנה ריכוז, והסביר את גישתו למציאות, מציאת משמעות לחיים. לבחור בחיים עם תקווה גם ברגעים חשוכים וקשים. להלן הציטוט. אנחנו שהיינו במחנות ריכוז זוכרים את האנשים אשר היו עוברים בצריף לצריף כדי לעודד רוחם של אחרים, כדי לפרוס להם מפרוסת לחמם האחרונה. אולי הם היו מעטים, אך די בהם להוכיח כי אפשר ליטול מן האדם את הכל, חוץ מדבר אחד, את האחרונה שבחירויות אנוש. לבחור את עמדתו במערכת נסיבות מסוימות, לבחור את דרכו. עם ישראל חזק ושורד ויוצא משואה לתקומה. בשבוע הקרוב יתקיים יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ולנפגעי פעולות האיבה. את התוכנית אני מקדישה ליום זה, למען נזכור את גיבורות וגיבורי ישראל שנפלו עד היום. למשפחות השכולות, למשפחות החטופות והחטופים ולצבא ההגנה לישראל. מדינת ישראל נמצאת בעיצומה של מלחמה. תקופה קשה רוויה בעצב בקרב לב כל התושבים ובקרב היהודים בתפוצות. למדינה יש את הזכות להגן על עצמה. מדינת ישראל נלחמת על עצם קיומה ועל עצם קיומו של העם היהודי. שנאת העם היהודי, האנטישמיות, מופיעה עוד מימי התנ"ך והתקיימה מדורי דורות, דבר שהביא להיבדלות חברתית ותרבותית של היהודים מיתר העמים. כיום, בצל המלחמה, גם האנטישמיות בעולם רבה. לכל שונאי מדינת ישראל, תזכורת, ישראל היא מדינה אשר מאז תקומתה העניקה מתנות רבות לעולם. ישנם יהודים מוכשרים רבים מישראל ומרחבי תבל, אשר זכו בפרסי נובל בתחומים כגון פרס נובל לכלכלה, לפיזיולוגיה, לרפואה, לפיזיקה, לכימיה, לספרות ואף פרס נובל לשלום. מדינת ישראל מובילה בתחום הטכנולוגיה. המצאות ופיתוחים ישראליים מגוונים אשר שינו את התעשייה ברחבי העולם הינם תוצרת ישראל. המדינה היא מעצמת על גלובלית בכל הנוגע לפטנטים ומהווה אחד ממוקדי החדשנות העולמית. לישראל יש מגוון כישרונות בתחומים רבים והיא מובילה בתחומי ספורט, קולנוע, רפואה, תרבות, ספרות עשירה, קולינריה ועוד. כולם כאחד מהווים כאווה ישראלית. אוהבי ישראל לעולם לא ישברו את הרוח היהודית, את המסורת היהודית, את המורשת, הערכים, הכבוד והאחדות שיש בכולנו. תהיו מאוחדים ולא רק בזמנים קשים. כוחנו באחדותנו. אלברט איינשטיין, גדול המדענים בכל הזמנים, זוכה פרס נובל לפיזיקה, שגם היה יהודי, אמר ולהלן הציטוט, העולם הוא מקום מסוכן לחיות בו, לא בגלל האנשים שעושים רע, אלא בגלל אלו שלא עושים דבר בעניין. תבחרו את הצד הנכון בהיסטוריה של האנושות. תמחו בישראל. אני גאה להיות יהודיה ישראלית. עם ישראל חי, והינו עם סגולה והתקיים לנצח. מדינת ישראל אינה שוכחת למי חווה את הקמתה. לוחמות ולוחמים גיבורי ישראל הקריבו את חייהם כדי שגם לעם היהודי תהיה מדינה בארץ ישראל, שבה חיו אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, שבה היה בית המקדש, עליה התהלכו הנביאים, ובה נתקיימה מלכות ישראל. כמדי שנה, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל הינו עצוב וקשה. ביום זה חולקת המדינה כבוד לחללי צה"ל שנפלו בכל מערכות ישראל. ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל מתייחדים האזרחים עם זכר הנופלים במערכות ישראל וחללי פעולות האיבה. יום זה מצוין מדי שנה בשנה ביום שלפני יום העצמאות, כדי לסמל ולהדגיש את הקשר שבין הנופלים ומסירות נפשם ובין תקומת מדינת ישראל. אני רוצה להקריא את שירו המרגש של רבי נחמן מברסלב, תפילה לשלום. אדון השלום, מלך שהשלום שלו עושה שלום ובורא הכל. יהי רצון מלפניך, שתבטל מלחמות ושפיכות דמים מן העולם, ותמשיך שלום גדול ונפלא בעולם, ולא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. עזרנו ואושיענו כולנו, שנזכה תמיד לאחוז במידת השלום. ויהיה שלום גדול באמת, בין כל אדם לחברו, ובין איש לאשתו,
ולא יהיה שום מחלוקת אפילו בלב בין כל בני האדם. ויהיה כל אדם אוהב שלום ורודף שלום. תמיד, באמת ובלב שלם. ולא נחזיק במחלוקת כלל לעולם. ואפילו נגד החולקים עלינו, ולא נבייש שום אדם בעולם מקטן ועד גדול. ונזכה לקיים באמת מצוות ואהבת לרחה כמוך בכל לב וגוף ונפש וממון. ויקוים בנו מקרא שכתוב, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד, וישבתי חיה רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארצכם. אדוני שלום, בחנו בשלום.